C'est l'histoire d'un homme qui tombe d'un immeuble de 50 étages. Le mec, au fur et à mesure de sa chute, il se répète sans cesse pour s'assurer. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. Mais l'important, c'est pas la chute. C'est l'atterrissage. No focus, lost, I can't say check, you tell you got it wrong. People in position, I said we up on the level up. My name is Neymar, and you know I'm the number. There is no competition. I'm gonna pop and you're gonna listen. I'm a. I'm on ten like man, living better than them. You blend, darling. You blend. Then you got brilliant contouring to your face. לא יודעת, מתי הגיע השלב הזה שכאילו החלטתי שבא לי לחקור איפור. לא זוכרת. נורא הרצתי את אמא שלי. נורא רציתי להיות כמוה. ואז הייתי גם מאפרת אותה, בתור ילדה. מסרקת אותה. לא יודעת למה לא הרצתי את אבא שלי, כי אבא שלי מדהים, כן? גבות פרסיות. ודווקא הדברים הראשונים שכאילו היו סממנים של נשיות אצלי, היו עצם העובדה שהורדתי את הגבות. היום אני כאילו נותנת להם לצמוח. חוץ מבאמצע. אין יותר מדי דרכים להיות אישה. כמו שאין יותר מדי דרכים להיות גבר. לא זכור לי שאי פעם זה היה כזה גבר. אחי, מה קורה? מה אני נראה? צחק אחי. ופתאום זה הפך להיות... זה לא באמת גבר שהופך לאישה. אני לא רוצה לקרוא לעצמי גם אישה. זה גם מוסד שצריך להשתעבד אליו. את גרה באזור שהוא מאוד מאוד מרוחק מהמרכז, שהמרכז אמור להיות סוג של התגלמות התרבות והנאורות. ואת גרה בבית מאוד שמרני, מאוד דתי, מאוד מסורתי. את תחטפי איזה שהן סנקציות. ככל שהסביבה שלך יותר שמרנית, ככה אתה צריך להיות יותר צייתן אליה. כל הבנייה התכליתית הזאת, אין בה מותרות, יש בה תכליתיות. פה צריך לאכול ולהכין את האוכל, פה אתה ישן, פה אתה מחרבן. אנחנו עדיין נמצאים במציאות שהרקע ממנו בא, אתה קובע די את הגורל שלך. יש לי הרבה פחות אופציות מאשר לילדה בלונדינית שנולדה ברמת אביב. זה עובדתי, זה לא... אין לי. היה לי את הזעם הזה, אבל מעבר לזה, זה עובדתי, זה ככה. החיים שלה ילכו הרבה יותר חלק ברמה החברתית שלי, פחות. נוהגים לקרוא לזה תקרות זכוכית, אני נתקלת בהמון המון חומות. זה נורא מוזר לעבור את הנסיעה באוטובוס, על ציר ז'בוטינסקי, לצאת מהעולם הזה שהוא מאוד מנותק ופתאום להגיע לאיזושהי בועה מסוימת של אנשים שהדאגות שלהם נורא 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 שונות משלך. השיחות שלהם גם תמיד נורא נורא מתבססות על מי השיג תואר, מי למד, מי הצליח להגיע לזה, מי פה, איזה ג'וב הוא הצליח להשיג. פחות דיבורים ברמה ההישרדותית, מה שאני זוכרת, מה שאני חוויתי, מה שאני גדלתי. אני מרגישה תמיד שאני חייבת תמיד כאילו לחשב מהלכים, וזה באמת מה שקורה נגיד במקומות, שאני נגיד נמצאת במקום עבודה שלא יודעים עליי. תמיד יש את החרדה הזאת פה, שמה הסיפור שלי יתגלה, ואז היחס אליי ישתנה, והוא ישתנה ברמה מאוד לא נעימה. באה אליי אחת הבנות שעבדה איתי, והיא שואלת אותי את השאלה, וכאילו, תגידי, לא נעים לי לשאול, אבל חבר שלך, הוא הומו? השאלות האלה, אני לא רוצה להיות חצופה, אבל קורס הזין. כשהתחלתי לעבוד באותה מסעדה, זה היה בתקופת קיץ, עשו מסיבת בריכה. המסיבת בריכה הזאת התקיימה פחות או יותר בזמנים שכאילו, שהבינו את הסיפור חיים שלי.
ואני לא אשכח את הטלפונים והסמסים ואת כל התכנונים של תבואי, את חייבת לבוא, את חייבת לבוא, את חייבת לבוא. ואנחנו חייבים לדעת מה יש שם. חייבים לדעת מה יש שם. בכל מחיר, תבואי. לא, תבואי, יהיה פאן. יהיה מה זה כיף. אם אני לא אבוא, הם יבינו כאילו שיש לי משהו להסתיר. אם אני אבוא, מה יקרה אם אני אבוא? אני זוכרת שלקחתי את התחתונים הכי קטנים שלי, ואני לא נוהגת לבוש תחתונים קטנים, אני לובשת תחתוני סבתא בדרך כלל. השתכרתי קשות, ופשוט הייתי עם בגד ים. אני חושבת שהניצחון שלי הוא קודם כל העובדה ש... קודם כל אני היצירה של עצמי. לא הרבה אנשים יכולים להגיד את זה על עצמם. לקחתי על עצמי איזשהו סוג של פרויקט, ליצור איזושהי חליפה שתהיה לי נוחה. הגאווה הכי גדולה שלי, שבאמת היום אני נורא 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 נינוחה. אני תמיד הכי רוצה כאילו לבוא ובכל מקום שהייתי בו, לבוא ולהגיד כן, זו אני. וזה מהמם בעיניי. וזו אני. כמה שיש החפצה כלפי נשים, יש עוד יותר החפצה כלפי טרנג'נדריות. זה צריכה להיות סופר וומן. היא צריכה להיות מושלמת. היא לא יכולה להיות פחות ממושלמת. אחרת היא לא לגיטימית. היום אני יותר מתקבלת כאנושית, אז יש יותר לגיטימציה לצאת איתי החוצה. אני לגיטימית לדייט, אני לגיטימית להיכרות, אני גם כאילו פחות יותר לגיטימית לאהבה. פתאום יש משהו ביחס הזה שהוא מאוד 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 צבוע. פתאום לרגע את מרגישה כמו איזשהו סוג של... של זאב... כמו זאב שהתחפש לכבשה. זה הרגשה שגורם לך להרגיש. כל משהו מלבובה עם זה, זה שאת בעצם איזשהו שקר אחד גדול שמתהלך פה, שמוליך אנשים שולל. היום האופי של הדייטים שלי הוא פחות בעל רקע מיני. היה לזה אופי מאוד מאוד מיני, תמיד. טוב, הטרנג'נדרית זה לסקס. זה כאילו, את לא ראויה למשהו אחר. מה זה הקלפים האלה? זה מה שנועדתי להיות? מושא לפטיש? זה כאילו משהו שעושים בחדר, במיטה או באוטו, במקום שקט, חשוך. וזהו, מעבר לזה אין לי מה יותר מדי, זה פנטזיה שלי, בואי נשתמש בך כדי לממש אותה. עכשיו שאת בתיאוב עצמי, וזקוקה לאיזשהו מגע, את עלולה ליפול לסיטואציות כאלה. אנחנו חיים בעולם שיש עדיין אלימות כלפי כל מה שהוא לא בג'נדר שלו, שאליו כביכול יעדו אותו. אף אחד לא עוצר לרגע לחשוב שאולי זאת באמת האמת שלך, לא היית מסוגלת לחיות בפורמט אחר. זה לא נקלט אפילו לאנשים. התפיסה הזאת שזה סוג של שקר, סוג של מרמה, סוג של תרמית. את לא באמת את בעצם סוג של גבר שעובד על העולם הזה. ורגע, וגברים, הם יודעים? אז את גומרת? טוב, לפחות אין לך מחזור. להרבה אנשים יש פחד גבהים. פחד גבהים זה כאילו לא באמת הפחד מהגובה, זה הפחד ליפול. אני, כשאני נמצאת באיזשהו גובה מסוים, זה משרה עליי איזשהו סוג של תחושת של תעופה. אז זה דווקא אצלי במובן הזה זה הרבה פחות מלחיץ. אני חושבת שהמסע שלי, כמו רוב המסעות שאנשים עוברים בחייהם, יצר אצלי איזשהו, קודם כל, מנגנון הישרדותי. הוא פיתח אצלי, אני חושבת, המון חמלה. אני חושבת ששפטו אותי הרבה בילדות. שתמיד מאשימים אותי באיזשהו משהו שעליו אני נענשת.
הרגשתי שזה אשמתי ואני כאילו אחראית למצב הזה, ואני אף פעם לא אבוא בגישה הקואוצ'רית הזאת למישהו, אתה אשם, אתה אחראי למה שקורה לך בחיים. זה לא תמיד נכון, בטח לא בנושא, בטח לא במקרים כאלה. בתקופות מסוימות עלו המון סימני שאלה, לא הייתי סימן קריאה. זה לא היה כל כך ברור. אלה התקופות אני חושבת שהייתי הכי חשופה לאלימות, חשופה להשפלה אולי, או ניסיון השפלה. היום אני מבינה שהשפלה זה אשליה שלי עם עצמי, שזה חוויה פנימית. זאת אומרת, הבן אדם יכול להגיד מה שהוא רוצה, הכל בסדר, זה אומר יותר עליו מאשר עליי. אז אין לי פה מה להיות באמת מושפלת. אז אני גם באה ממקום הרבה פחות פגיע. אז אני לא מרגישה שהרחוב הוא אמתני כמו פעם. ביזוי אצלי לא חייב להתקיים. רוב שנות ה-20 שלי הרגשתי המון המון בדידות. הרגשתי ש... שוב, שאין לי את הפריבילגיה הזאת שיש לרוב האנשים, שזה... שמגיע לי שתהיה לי אהבה. אנחנו נוהגים לעשות פשרות. ממקום של תיעוב עצמי, ממקום של... שאנחנו מרגישים נחותים. אז אנחנו הרבה פעמים נתקיים אנשים שלא בהכרח בשבילנו, רק בגלל העניין הזה של מי עוד יש שם? מי עוד יש? לרגע אנחנו שוכחים שאנחנו עולם שיש בו איזה, לא יודעת, כמה מיליארדים? יש מין שפה כזאת שגם נורא שגורה אצל טרנסיות, מוצלחת, לא מוצלחת, כאילו כמה השקר הזה עובר. אני זוכרת שאני נתקלתי במילים, פעם ראשונה במילים, וגיליתי כמה כוח יש בשפה הזאת וכמה התרבות שלנו מושרשת בשפה שלנו. כמה בעיקר שנאת נשים מושרשת בשפה שלנו. כמה שהתפיסה הזאת לגבי מה זה אישה או מה זה נקבה היא רק על פי אקט מיני. אז האישה היא בעצם נתפסת ישר כבזויה. הביזוי, למשל, בעסקה שנוצרת בין גבר לאישה, שהיא עסקה של מין תמורת כסף, הביזוי נופל על האישה ולא על הקליינט. והכינוי ניתן לאישה ולא לקליינט. היא נקראת זונה. אני לא רואה עדיין אנשים צועקים אחד לשני ברחוב, יא קליינט! אני עדיין רואה יא זונה. אני חושבת שאם מישהי בחרה לעסוק בזה, וממקום של אני אוהבת את זה, אז אני איתה. ואני חושבת שאם זה היה ממקום של פשוט לית ברירה, ממקום של עוני, ממקום של אין לי מקום יותר ללכת, אין לי לאן יותר, אין לי עוד אופציות כרגע, אז פה הבעיה, כי זה כפייה. החברה כופה עלייך להיות, לתת שירותי מין בעל כורכך. ככל שגם עבדתי יותר באיפור, ויותר ויותר נשים נחשפו בפניי, ככה יותר הבנתי כמה נשים הן באמת שונות את עצמם. פשוט חיות מתיעוב לתיעוב. למה? למה תמיד נשים מרגישות לא מספיק טוב עם עצמם? למה גברים תמיד מרגישים שהעולם בכף ידיהם ונשים מרגישות לא טוב עם עצמם? וואי, גבריות is so overrated. זה כזה שטות גמורה. זה כזה מוסד נוקשה. כאילו להיות גבר זה להיות בדיוק, זה להיות כמה שיותר הפוך מאישה, ולהיות אישה זה בדיוק ההפך מלהיות גבר. ופה ההצלחה של, ופה בעצם ההתאמת מגדר היא מושלמת. שזה כאילו הפוך לחלוטין, וזה לא ככה. זה כאילו כל היום אתה מתעסק ברגע להגיד את זה או שאני אצא הומו, רגע לעשות את זה או שאני אצא הומו, רגע להגיד את זה או שאני אצא אישה, רגע ל... כאילו, אז תצא אישה. מה רע בזה? I never been that guy, so keep on the eye. You know my dog them vibe, who no pick up and hide. When we come in your dance, girl, turn out the lights and vibe. Girl, turn out the lights. I cover this with a boost just knock. Big body bends is better man go. Fully bulletproof, coming dog them a while. All the while, I be pushing out a while. Now you wish your niggas them are looking upstairs. Stay the super blind so my line stays so clear. Up in the climb with my team. Turn the lights out so you can breathe. I never been that guy, so keep on the eye. You know my dog them vibe, who no pick up and hide. When we come in your dance, girl, turn out the lights and vibe. Girl, turn out the lights. Girl, turn out the lights. Turn out the lights. Turn out the lights. He be moving like he really have. More time with the killer, your nose in the guinea sweat. So come make a belly. I know you know the feeling, it's still really, really, yeah. As I step inside the door, yeah. Your eyes on weak,